פרשת מטות. הדבר הראשון אני רוצה לומר שכדאי, ואני ממליץ לכל אחד ואחד, וכל אחת ואחת, לשמוע את הסיפורים שסיפרתי לילדים על פרשת מטות. סיפורים עצומים, חלקם על החומרה של שבועות, חלקם על מעלה של צדיקי הדור. אין לי פשוט את הזמן והכוח לחזור על זה פעמיים, לכן אני מבקש, יש ממש וידאו של ילדים, של סיפורים, שכדאי לשמוע אותם. אנחנו מתחילים את היום הכי חשוב בשנה, יום הכיפורים, בתפילת כל נדרי. מדוע מתחילים דווקא בזה? זה הרב שלי, רבי דליה אייזמן, זיכרונו לברכה, אמר שהוא שמע מאברך, רעיון. אחרי עשרות שנים פגשתי את אחד שטען שהוא אמר לו את זה. שכיוון שהמסילת ישרים אומר שכל העניין של תשובה, מה זה תשובה? עקירת הרצון כעקירת המעשה. איפה מצאנו כזה דבר? בנדרים, שאדם הולך לחכם ומתחרט. אז כיוון שכל היסוד של תשובה זה נלמד בנדרים, לכן פותחים בנדרים. עכשיו סתם לידיעת הרבנים כדאי לדעת שבכל נדרי יש מחלוקת גאונים ורבנותם. לפי הגאונים זה מתתר על העבר, לפי רבנותם זה הודעה להבא, לבטל את כל הנדרים. לפי רב אברהם גאון זה יותר תפילה כזאת, שהשבוך הוא ירחם עלינו. סתם כדאי, אני חושב, בכל נדרי לחשוב את שני הפירושים, גם על העבר, גם על העתיד. השוור שלי, קדוש השם, רבי יצחק זילבר, אמר לי על הפסוק כתוב, וימסרו מאלפי ישראל. הוא אמר לי שהיו מויסרים. מויסרים לרוב זה מושג מאוד שלילי. פה זה מויסרים חיובי. כי אצל דווקא צדיקים. לכל אחד שהלכו, אמרו, אתה הרי צדיק, הוא אמר, אני לא צדיק. אז הביאו כל מיני מויסרים שהעידו עליו, שהוא לומד בהתמדה עצומה, הוא מתפלל בכוונה, הוא נותן צדוקה, הוא בעל מידס. אז היו פה הרבה מויסרים לטובה. בסוף מצאתי שזה חז"ל מפורש. בספרי אני חושב, או במדרש רבה, באחד מהם, ממש תנועים, אומרים חשבתי זה חסידי שבועות, אחרי זה ראיתי זה תנועים. עוד שמעתי מהשוור קדוש השם, שהוא חשב 40 שנה על שאלה שהטרידה אותו, ואני אוסיף עוד שאלות שמטרידים אותי, שאין לי תשובה עד היום. השאלה שהטרידה אותו, מדוע התורה מונה את כל הבהמות פה, התורה אומרת כל הבהמות שמצאו, שנגיד 72, אומרים שהמחצה 36, מחצה של הישראלים גם 36. אם המחצה הזאת 36, גם זה 36. אם זה 16, זה 16. כל אחד שיודע חצי, יודע שחצי הזה, זה אומר לחצי השני. בשביל מה כל הספירה הזאת? אני הוספתי שאלה שאין לי תשובה, כתוב שאחד מ-500 לעזר הכהן, והתורה אומרת פתאום, כמה זה אחד מ-500? מי שלומד מתמטיקה. אחד מ-500 זה כך וכך, אחד זה 72 וזה 16. ריבונו של עולם, זה שיעור למתמטיקה פה. כמו שאחד מ-50 התורה לא מפרטת כמה זה. אין לי תשובה לזה. אבל השאלה של הרב, מה כל העריכות שהמחצה הזאת, שהמחצה של הישראלים הייתה כמו אנשי הצבא? ודאי. הוא תירץ, ולמעשה ברמב"ן, זה כתוב בכמה מילים, שאחרי 40 שנה, כשהגרמנים יימח שמם הושמדו סוף סוף, אז היה שלל לרוסיה, לאמריקה. אז שלקחו שלל, כתבו בפרוטוקול, כתבו שלקחו 5,000 סוסים. כשהגיע בסוף מצאו 2,000 סוסים, מה קרה? חלק מהסוסים מתו בדרך, חלק המפקדים גנבו, חלק המקומיים גנבו, שמה שניסה בסוף רק 2,000. והתורה באה לחדש שאותם בהמות שלקחו ממדיין, אף אחד לא מת, אף אחד לא נאבד, אף אחד לא נגנב, לא על ידי זה ולא על ידי זה. זה החידוש של הפרשה. כך אמר לי הרב. אני יותר התחברתי למהלך אחר, ששמעתי מאברך שחבל שנפטר בגיל צעיר, בגיל 60. רבי יצחק איצינגר, זיכרונו לברכה, אמר לי בשם הנציב, משהו שהרבה יותר התחברתי אליו. מה הייתה המלחמה האחרונה לפני המלחמה של מדיין? מלחמת אוג. ולפני אוג, מלחמת סיחון. ורש"י אומר בפרשת דברים, כתוב באוג, כל הבהמה בזונו לנו. לא כתוב בזזנו. מה זה בזונו?
רש"י אומר שלשון ביזיון, שהם ביזו, הם רצו רק זהב, ראו בגדים, קראו אותם, ראו בהמה, הרגו אותה סתם, קראו אותה. זה נורא ביום. אז כתיקון לדבר הזה, לקחו עכשיו כל בהמה וכל דבר ומנעו, לתת כבוד לכל דבר, לא להרוג ולא להשחית. זה תיקון למה שהם חטאו במלחמה האחרונה. מאוד התחברתי לזה. ומאוד התפעלתי מאיזה אברך שאמרו לי, אני לא יודע מי הוא, שהבחור במצווה מקבל מזמני, היום כבר פחות, מאות ספרים או אלפי ספרים. אז בהתחלה הוא מתרגש מהשניים הראשונים, ואחרי זה הוא מתחיל לקרוא את העטיפות. כבר הוא מבזה את כל הזה, הוא כבר לא מסתכל. לא בסדר. האברך הזה אמר לבן שלו, כל שבוע פותחים רק 10 מתנות. איזה יופי. לא לבזות. מאוד התפעלתי מהדבר הזה. שאלתי קושיה, ודיברתי עם 2 אברכים היום, השבוע, שאלתי אם חשבו על השאלה, אמרו שלא חשבו, אז אמרתם שיעשו וידוי במנחה. סלח לנו כחותנו. איך לא שאלו שאלה כל כך פשוטה? כתוב שפנחס וכל הצבא השאירו את כל הנשים, הרגו רק זכר, רק את הזכרים הגדולים, והשאירו את כל הילדים הקטנים, גם בנים וגם בנות. ומשה מאוד קצף, כעס, עד כדי כך שהוא כבר שכח ללמד הלכות גאולי מדיין. אומר, איך השארתם את הבנות שהם הכתירו את כולם? קושיה עצומה. שאלתי אותם, למה פנחס כן השאיר אותם? נאמר פה בחיילים שכולם יראי השם, ובראשם פנחס שהוא ראש הקנאים בעולם, נגד זנות. איך הוא השאיר אותם? מה פנחס סבר? מי שלא חשב על השאלה הזאת לבד, מוזמן במנחה לעשות וידוי בלב דומע. אין לי תשובה. יש לי עוד קושיה. למה השאירו את הזכרים? כתוב שאחרי זרגו את הזכרים הקטנים. הרי מידיון, השם של האומה, היא מהזכר. אז למה השאירו את הזכרים הקטנים? הרי בסוף הקטן יהיה גדול. והוא אמר, צרור את המדיינים, שלא יהיה בכלל שם של מדיין. ורואים שאני צודק, כי משה ציווה להרוג כל זכר. גם את הקטנים, והשאירו רק בנות קטנות. כתוב בתורה, 1000 למטה, 1000 למטה. למה כתוב פעמיים 1000 למטה, 1000 למטה? אז יש מחלוקת בספרי פה, זה אולי פה טעות סופר בספרי, ידוע בכל התורה כולה, מחלוקת רבי עקיבא ורבי שמואל, האם דיברה תורה רק לשון בני אדם או לא? לשון בני אדם זה להגיד פעמיים 1000 למטה, 1000 למטה. רבי עקיבא תמיד אומר לא, דורשים כל קוצו של יוד. אז מי שלומד, שדורשים, הוא לומד שהיה פה 2000. לא היה 1000, היה 2000. יש שיטות שהיה גם 3000. למה 3000? יש עוד פעם 1000 למטה שם. וה1000 השלישי, לשמור על הכלים. או להתפלל. להתפלל עליהם שיצליחו. רב אליושי בדרשות שלו, שהוא דרש בתש"י, הוא הביא את זה, והוא הביא שבזמננו צריך על כל חייל 10 שהתפללו. לא אחד. כתוב שאלעזר הכהן אמר, זאת חוקת התורה, כל עגלת כלים לומדים פרשה שלנו. מה שרגיל לבוא באש, באש, מה שכלי ראשון, כלי ראשון, עירוי כלי ראשון, כלי שני, יש פה קושיה עצומה. הריטב"א שואל באבי דזורי, הרי זה לא בן יוימוי. הרי מהתורה, מתי קדרה אוסרת, דווקא אם זה באותו יום. יום אחר כך זה כבר נותן טעם לפגם. היום אנחנו אוסרים את רבונון, בזמן משה רבנו לא ידע את רבונון. יש הרבה תירוצים, אני אביא 2 תירוצים הכי טובים. תירוץ אחד, מי שמבשל עם חריף, החריף עושה אותו לשבח. תירוץ שני, אומר הריטב"א, היה להם הרי בשביעי הרבה גויות, שעדיין לא התגיירו. אז בישלו להם טרפות ונבלות שיותר זול. אז זה כל זמן היה בן יוימוי. עכשיו נגיד כמה 2 חידושים על הסוגיה של בני גד, יש הרבה, אני אגיד 2 דברים. הפעם אנחנו רק עושים פסיכה. בני גד בני ראובן. כתוב בקנה רב היה בני ראובן, בני גד עצום מאוד. הם באים, אומרים, יש לנו הרבה צאן, אז תשאירו אותנו פה. כתוב, הארץ אשר יקרא השם לפני עדת ישראל, ארץ מקנאי ולעבדיך מקנה. אם מצאנו חן בעיניך, אנחנו ניתן, אל תעבירו את הירדן. ואז משה רבינו ממש נותן להם מוסר,
מה, הם ילכו למלחמה, אתם תשבו פה, וככה עשו אבותיכם, וכולי, וככה. נורא, נותן, איך אומרים? ואבי אבות אבותיהם. איזה מוסר 10 פסוקים, יותר. אז אמרו אליו לא. אנחנו ודאי, אנחנו נהיה החלוצים שלפני כולם. ואנחנו לא נחזור לבית שלנו עד שכולם יקבלו את הנחלה שלהם. אני רוצה לחדש לכם שאני חושב שאני יודע מה מוישה רבנו חשב בלב עליהם שהוא לא אמר. זה קצת חוצפה שאני אגיד שאני יודע מה מוישה רבנו חשב עליהם שהוא לא אמר. מה הוא אמר? כתוב. הוא צועק עליהם שאתם תגרמו לכולם לא להיכנס לארץ, וכמו שכך זו אבותיכם, כל אחד יסתכל מה כתוב. אבל יש דברים שלא כתובים, שברור לי שמוישה רבנו חשב ולא אמר. מוישה רבנו חשב עליהם, שויטים שבאוילום. אני בוכה כל החיים להיכנס לארץ ישראל, לארץ הכי טובה בעולם. שברוך אומר לי לא. לכם יש ויזה ואתם אומרים, נינד לא צריך, נינדה לא צריך. טיפשים. למה הוא לא אמר להם? כי הוא מדבר כמנהיג. הוא לא עכשיו אומר להם מה שהוא חושב עליהם. זה לא נפקא מינה. הוא אומר כמנהיג, אתם מפריעים פה לכלל ישראל. הוא הסתכל עליהם כאנשים שנסתתרה בינתם. יש להם ויזה להיכנס לארץ של אברהם, יצחק ויעקב, לארץ המובטחת שכל הדורות חיכו. אנחנו לא צריכים. יש לנו קצת נכסים. הצאן שלנו יהיה פה יותר טוב. טיפשים. זה חידוש שלי. לא ראיתי את זה באף ספר. אני מקווה שמוישה רבנו לא יסתור אותי לעתיד לבוא. עוד חידוש. שמעתי אותו מרב ישראל וייסנשטרן מישיבת מיר לפני עשרות שנים, דבר נפלא. אם נראה את הדיאלוג בין משה רבנו לבני גד בני ראובן, נראה פה פסוקים שלמים כביכול מיותרים. בואו נראה. מה הם מבטיחים? הם מבטיחים ככה, אני קורא לכם. אחרי כל המוסר של משה רבנו, אומרים לא, אנחנו לא מתכוונים. ויקשו אליו, אמרו, גדרות צאן נבנה וקנינו פה. ואנחנו נחלץ חושים, אנחנו נהיה החלוצים הראשונים במהירות, לפני בני ישראל. עד אשר הם אביאונם אל מקומם, אנחנו נביא אותם למקום. וישב תפינו מערי המבצר, לא נשוב אל בתינו. לא נרקן. ומה להם משה אומר? אם תעשו את הדבר הזה, אם תחלצו לפני השם מלחמה, ועל לכם כל חלוץ את הירדן, נכבשה הארץ, וייתם נקים. ואם לא תעשו, מה הוא חוזר? פסוקים שלמים. איך זה אומר? אם תעשו מה שאמרתם, תקבלו. ואם לא תעשו, לא תקבלו. תנאי כפול. ומה הם אומרים לו? עבדיך יעשו כאשר אדוני מצווה. ועבדיך יעברו כל חלוץ. עוד פעם כל חלוץ. אמרתם כבר מקודם. הוא כבר אמר. עבדיך יעשו כמו שאדוני מצווה. פסוקים שלמים יתרים. אז שמעתי שהקיידה, הוא מסביר ככה. שימו לב. בפסוק, בפעם הראשונה שהם מציעים, לא אומרים ככה. ואנחנו נחלץ חושים לפני בני ישראל, עד אשר אביונים אל מקומם, לא נשוב אל בתינו, וכו' וכו'. הם לא מזכירים שם שמיים. אנחנו, כוחי ועוצם ידי, צה"ל. אנחנו, ידעו שבני גד היו גיבורים אדירים. לא מזכירים, אנחנו, כאילו, כביכול. אנחנו נדאג לזה לבד. משה רבינו מזדעזע. אם תעשו את הדבר הזה, אם תחצו לפני השם למלחמה, ועבר לכם כל חלוץ את הירדן לפני השם, נכבשה הארץ לפני השם, ואתם נקיים מהשם, ואם לא תעשו כן, אם לא תעשו כמו שאני אומר, לעשות עם שם השם, עם ביטחון בהשם, לא כוחים ויוצאים ידי, חטאתם להשם. הם עונים לו, עבדיך יעשו, טפלנו לזה, ועבדיך יעברו כל חלוץ צבא לפני השם למלחמה, כאשר אדוני דובר. לא יאומן, לא יאומן. אני רציתי, רק הוספתי פלפלת לדברי הקיידה. כתוב ברמב"ם שהקדושה של ארץ ישראל לזרעים, תרומות ומעשרות והכל, איך היא חלה? היא חלה מכיבוש יהושע. אז אני אומר דבר עמוק.
משה רבינו אומר להם, אתם חושבים להכיל קדושת ארץ ישראל עם מנותקים מבורא עולם? קדושה של תרומות ומעשרות? רק מישהו חייל, שהוא כל הזמן נמצא עם הקדוש ברוך הוא, הכיבוש הזה יכול לאחל קדושה. אם לא, לא. כך נראה לי. שבת שלום ומבורך.